יאללה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. לצלם את הצד השני גם. אולי הם עולים פה. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. מי דופק? פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל לקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לזה קטע לקרש. שימו לב, אולי יש יציאה מהזרה. דפיקות מהאוטו. כן, אני פוגע במשהו? רגע, לא, זה מגש. הנה, זה מברגה, כן, תביא מברגה. יש דום, כן, זה הקרש הזה. ככה מברגה. לא מברגה, צריך בורא. צריך אום. חבר'ה, נביא אותו. לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. יש לך פה? לא, אתה דורך על זה, יאללה, אתה דורך, אתה לא יכול להציג. יאללה, חפלה עליך. יאללה. נעשה את זה חכם. איווה, הנה, הוציא. תרים. תערו, פנה מופנה. לא לקום. אזיקים על כולם. חיפוש ואזיקים. שפוך את הכיף. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה, עוסקים אותם, אחד לשני. בסדר? אחד לשני. תביא ידיים.